אתה לא אוהב מזרחים, אתה לא אוהב ערבים, אתה לא אוהב חרדים, אתה לא אוהב את הישראלים. מי אתה אוהב? את אשתי. בבת אחת נעשיתי מיליונר. היא רצתה בי בגלל הכסף, אני רציתי אותה בגלל החיים, וכל השאר יכולים לשק בתחת. אתה אומר דברים שהם איומים. אתה אומר דברים איומים. אני פשוט לא יודע מה לעשות איתך. הוא אומר, אז אני נותן כסף, את נותנת את הנשמה. אדוני, מה שיש בצבא שלי זה לא עסק שלך. עלייתו ונפילתו של משולם ריקליס. מי אתה, משולם ריקליס? הבנים האמיתיות של זוז.